התחלפו. או כאילו משהו קרה עם החומר הזה, ואני אומר לך, אבל זה יש, זה יש ששינה את הצורה שלו ליש. מה שאני אומר עכשיו בעיקרון זה לא מדויק כל כך. הרעון הוא, הרעון הוא שהם לא מוגדרים כהפכים. דוגמה, נגיד שאני לוקח שולחן והפך אותו לכיסא. זאת אומרת, איך אני הפך לכיסא? זה לא הפך, לקחת פירק, תרקבת צורה אחרת. אבל זה לא הפוך, זה לא מנוגד. החומר של העץ הוא לא מנוגד לצורת הכיסא, והוא לא מנוגד לצורת השולחן. אתה יכול לקחת את חומר העץ, לעשות ממנו צורת שולחן, לעשות ממנו צורת כיסא. המהות של השולחן היא לא נוגדת את הכיסא, היא לא נוגדת את, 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 את השולחן. זאת אומרת, אתה יכול לקחת את העץ ולהגיד, אני עכשיו רוצה ליצור ממנו שולחן, אני רוצה ליצור ממנו כיסא. אתה יכול. אין הבדל במהות. למרות שבעיקרון מי שהתבונן בזה, לא רק שהוא לא הבין איך נהיה שנייה אין, הוא גם לא הבין איך העץ בזזה ממקום למקום. גם זה לא הבין. איך זזה? אם יש לנו צורה אחת, איך נהיה צורה הפוכה? איפה נעלמה הצורה הקודמת? גם זה לא יבין. טיפה לפתור. רגע, שנייה. אבל פה אנחנו אומרים שהמהות של הדבר היא הפוכה לדבר. המהות הפוכה לדבר. זה לא שאתה אומר לי, תקשיב, בשולחן פעם מעץ, פעם מרכב בשולחן, פעם מרכב מוכיסא. פה אתה אומר לי, במה אם יצרנו אש? איך לא מצרת אש? מה אם יש זה הפוך? זה לא, למה זה הפוך? זה גם לא הפוך. מה השאלה? זה גם לא הפוך. אתה יכול להגיד משהו אחר. זה כמו בכל מה שאמרת לי. אתה יכול להגיד, מהאטומים של המים יצרתי אש. אתה יכול להגיד, אבל לא מהמים יצרתי אש, כי זה הפך. מאוד פשוט. כל הרעיון של המהות, כל הרעיון, זה שלא יכול להיות ממנו מקום וזמן. זאת אומרת, הוא השלילה שלו. אז אם הוא השלילה שלו, איך יהיה ממנו ההפך שלו? אני מסכים איתך שבסופו של דבר אין הבדל. תראי, רגע, אני לא מבין. מבחינתך את מבינה איך זה נוצר? אם את מבינה איך זה נוצר, אז אין לנו שאלה. אני אומרת, כן, מכלום נהיה משהו. זה הגיוני לך? אם זה... אבל כלום הזה לא אין. מה? לא, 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 מאין מוחלט. מאין מקום ומאין זמן, יהיה זמן למקום. לא, אבל לא, אני רגע, להגיד את זה יותר, סליחה. זה לא מאין זמן אין מקום, נהיה זמן למקום, לא נהיה. את רואה את המקום הזה? הוא כרגע כלום. וזה את מסוגלת לתפוס בראש? איך לתפוס בראש? אבל זה הפוך. כן. אז העניין של... בוא נקרא את הפסקה. אבל לגבי הפכים, מה זה הידע של הפכים? אני חושב... מה ההפך של כל דבר? תראה, קודם כל יש פרק שאומר מה ההפך של כל דבר, אבל בעיקרון נסתכל. כאן אני מנסה להסביר לך בספר הזה שאין הבדל בין דבר להיפוכו. אני מנסה בסוף להביא אותך למצב שמבחינתך הכל יהיה אחד. עד כדי כך שתוכל להגיד זה יש, זה אין, וזה יראה לך דומה לומר ששניהם אין, או שניהם יש. אני רוצה להביא אותך למצב שלא תבדיל בין יש ואין, לבין רק יש או רק אין. תבין, אז אתה שואל מה ההבדל? אני רוצה להגיד לך שאין הבדל. אבל בשכל הרגיל אתה אומר, לא, זה יש, זה אין. אבל עדיין, יש הבדל כלשהו בין יש לאין? אני אשאל אתכם שאלה. האם יש הבדל כלשהו בין יש לאין? יש, כי אם לא היה, לא היינו אומרים שיש הבדל. אז מה ההבדל ביניהם? אבל בחוויה שלך, מה ההבדל? איך את מגדירה יש? אז אם הוא הפך, איך נהיה ממנו? אין לי בעיה שתגיד שההוויה שלהם נוצר יש או צר להם, אין בעיה. אבל איך עדיין לא מסתדר לך? אבל זה הפוך אליו, איך הוא אחד? אבל מה שעדיין נתפס כיש, זה עדיין תחושה. תחושה? בסדר, נתקדם. אבל מה זה אין? אין זה כלום, אין תחושה. אין כלום, מוחלט. וכרגע התחושה, אתה כאילו ממש מרגיש משהו ובו זמנית תבין שזה כלום. כלום, לא קיים. אז מה זאת אומרת לא קיים? אין לי קיים, אני הולך, עושה, מה זאת אומרת לא קיים? איך אתה אומר לי לא קיים? לא נוצר, כי מבחינתכם נוצר, אנחנו כאילו לא, כשמישהו אומר, זה נוצר מכלום, אתה לא חווה את הקונפליקט. זאת אומרת, זה נוצר מכלום. זה נוצר, אין לי מושג איך נוצר.
איך אני לא נוצר, זה כרגע, המקום הזה, כל הקוסמוס הזה. כרגע, אתה אומר. ברגע הזה לא נמצא בשום מקום. זה נתפס לך בראש? לא. כי מקום זה ההפך של אין מקום. נכון? זאת אומרת, אז איך זה יכול להיות? אם נגיד, אם זה באמת נכון ש... נגיד, העולם כמו מחשבה, אני חושב שאני יכולה בחלום, אני חובה גם זמן מקום, וזה... כאילו, זה נתפס לי בחלום כמו משה, אבל תכלס זה לא קיים בשום מקום. לא נכון, זה קיים במקום אחר. זה קיים בתוך המחשבה של מי שחושב. אוקיי. אבל בראשון... אבל איך את... זהו, אז איך נוצר את המחשבה, כאילו, איך זה... נו. זאת השאלה, איך נוצר, איך מכלום מוחלט נוצר מחשבה? מכלום, כלום, איך נוצר מחשבה מכלום? אני מוכן לקבל שמישהו נרדם. אבל איך מכלום מוחלט נוצר, נוצר העולם? אבל אם הכלום המוחלט... זה בדיוק כמו שאני רוצה לשאול אותו, אני רוצה להגיד לך לגבי זה. האיך, האיך רלוונטי רק אחרי היש ואין, אבל כשהיש ואין לא נמצאים, אז מה הרלוונטיות של האיך לא רלוונטי? עוד פעם. האיך רלוונטי... כרגע אתה הולך ברחוב. שנייה, אני אסביר לך את השאלה. אתה הולך ברחוב, אתה אומר מולך עץ. מה זה עץ? עץ זה מקום, צורה בתוך מקום וזמן. מה זה צורה בתוך מקום וזמן? כלום. זאת אומרת, איך יכול להיות שזה כלום? אבל הנה עץ. זאת השאלה. לא, זאת לא השאלה. לא, זאת השאלה של האדם ששואל איך. זאת שאלת האיך שכתובה פה. קודם כל, אני מדבר על החוק שאני, אני מדבר על איך תורי. איך תורי זה... עדיין אני רואה איזה נפרד, אתה אומר שדבר על זה גם וגם. אני מדבר על איך התורי עצמו, כשאני שואל איך נוצר מכלום משהו, כשאני... אחרי ההפרדה יש מקום לשאלה, אבל אנחנו שואלים במקום שכבר אין הפרדה, אז איך אנחנו שואלים? עוד פעם, אנחנו שואלים במקום שאין הפרדה? יש לך, יש בכם. במקום של אין הפרדה מוחלטת, אין שאלה. אין שאלה, אז אני אומר, כאילו, מה השאלה? תקשיב, במקום שאין הבדל בין יש לאין, אין שאלה. במקום שאנחנו לא אמרנו שאין הבדל, שימו לב עד עכשיו, אנחנו לא אמרנו שאין הבדל בין יש לאין, אנחנו אמרנו שהאין מהווה את היש, הוא ההוויה של יש, לא אמרנו שאין הבדל בין, אמרנו זה ההוויה, וזאת הצורה. לא אמרנו שאין אחד. לא אמרתי שאין אחד. אנחנו בשום שלב, עם כל מה שאמרנו עד עצם הרגע הזה, אנחנו אמרנו שיש הוויה כזאת, יש הוויה יותר פנימית, יש הוויה יותר פנימית, מה שאתה רוצה. אוקיי. אבל זה עדיין נפרד מהמהות, מהצורות. אוקיי. אז איך נוצר צורות? אנחנו אמרנו מלא דברים, אמרנו, אתה יודע, במהות של הכל, אין הבדל בין יש להם. סבבה. אז איך זה שפה יש הבדל, בו זמנית? זאת השאלה. שנייה, שנייה, כי בתודעה... רגע, שנייה, שנייה. כי בתודעה... למרות שהבנת שאין הבדל בין יש להם, אבל הבנת שאין הבדל בין יש להם במהות. במהות. אבל עדיין אתה חווה הבדל בין המהות לצורה. זה מה שאני אומר, זה התורי שהתכוונתי, לא במקביל. התורי לא תורי. אתה חווה הבדל, אתה אומר, המהות אין הבדל, אבל יש הבדל בינה לבין הצורה. כן, תמשיך, מה את שואלת? השאלה השנייה שאת אומרת שהיא השאלה שצריכה להישאל... שעוד לא קראנו אותה. קראנו, רגע. עוד לא קראנו, עכשיו נקרא תקרא. והשאלה הנכונה שצריכה להישאל. השאלה הנכונה שצריכה להישאל היא, מהי האמת? האם באמת היש מתהווה מהאין? זאת אומרת, לפני שאתה שואל איך, קודם כל שואלים אם זה באמת ככה. קודם כל תעשה הבאי, זה באמת ככה? לפני שאתה רץ להסיק מסקנות, קודם כל תברר אם זה באמת ככה. וכאשר האדם... כאשר האדם מתבונן בדבר... אבל לא, כאילו, אל תשאל איך זה ככה, תשאל האם זה ככה. כאשר האדם מתבונן בדבר הזה... הוא רואה שבאמת מצד האמת, היש והאין הם אחד. כי מצד אחד, גם היש והנפרדות קיימים, ואין שום דרך להעלים אותם. זאת אומרת, אין שום, מצד אחד יש מציאות עם נפרדות, ואין לך שום דרך להעלים את המציאות. איך שלא אתה סובב, אין לך דרך להעלים, ולמה? כי גם מההיעדר של הנפרדות, בסוגריים, אחדות אין, גם הוא עצמו מוגדר כנפרד ממנה. ולכן תמיד יש נפרדות, בסוגריים, אחדות, אין זה באמת נפרדות. זה בעצמו נפרדות? זה בעצמו נפרדות, מהנפרדות יש. זאת אומרת, זה אומר לך, אל תנסה לחשוב, זה אומר לך תקשיב. הנפרדות תמיד קיימת. ואל תנסה לחשוב שאולי לא קיימת, כי גם אם תנסה לחשוב שאולי לא קיימת, אז בעצם אמרת שיש נפרדות ממנה. זאת אומרת, אם תגיד לא, מה אתה אומר? אתה אומר שנפרדות תמיד קיימת? אני אגיד לך לא, נפרדות לא תמיד קיימת. אני אגיד לך שיש רק אחדות. אבל גם להגיד שיש רק אחדות, בעצם הפרדת אותו מהנפרדות. אז עדיין יש לנו נפרדות. גם להגיד שאין שום דבר,
זה בעצם להגיד שיש שניים. כי אין לנו שום דבר, הוא בהפך לדבר. תמשיך שניית הפסקה, וגם מצד שני... גם מצד שני, כל הנפרדות כולה היא גם אחדות אחת גדולה, שאין בה שום הפרדה בין יש לבין אין. זאת אומרת, מה גילינו? גילינו בעיקרון שיש לנו שתי שכבות של מציאות, שכבה אחת של נפרדות, שכבה אחת של אחדות, שבאחדות זה כאילו אין, הוויה, אחד, ובמהות, ויש לנו שכבה אחת של צורות נפרדות. עכשיו, יבוא בן אדם להתחכם, נגיד, לא, מי אמר, אולי אין מהות, אז אם אין מהות, זה לא כתוב פה, אבל אם אין מהות, כבר אמרנו, אם אין מהות, אז אין הוא המהות. יבוא בן אדם להגיד לו, אולי אין נפרדות, אז זה אומר לו, תקשיב, אתה לא יכול להתחכם, להעיף את הנפרדות, כי אם תעיף את הנפרדות, אז גם נשארתם נפרדות. כי להגיד שיש רק אין, זה בעצם להגיד שיש משהו שהוא נפרד בנפרדות. שיש גם יש. יש אופציה ויש. Okay. איך שלא צורף את הגלגל, אתה תמיד נפרד, תמיד יש לך שתיים. גם אם תגיד, אתה יודע, אני אגלה לך סוד, אין כלום. אז למה אין כלום? למה לא יש משהו? איך שלא צורף את זה? תמיד יש לך הפך. תמיד יש לך שתיים. בעזבי של האחדות, אם אני אמצא באחדות באופן טוטלי, אין לי נפרדות. אני לא יכול להבדיל בין נפרדות. אין לי שחור לבן. יש לך, תקשיב. כי אתה יכול להבדיל בין אחדות, כשאתה באחדות, אתה יודע שאתה באחדות? לא. אז אתה לא באחדות. אני באחדות אני לא יודע. לא, אולי אתה בנפרדות ואתה לא יודע. וגם בנפרדות אני לא יודע. אולי אתה בנפרדות ואתה לא יודע. לפעמים דבר כזה אחדות ונפרדות, הבנת? כשתהיה במקום שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, לא תן לך שאלה. אבל אם תגיד, אתה יודע, לפני הבריאה יש רק כלום. אתה יודע, תבין, יש פה פרדוקס, איך יכול להיות שיש ואין, יבוא מישהו ויאמר, כמו שיש פילוסופיות מסוימות שמנסות לומר, דע לך שמצד האמת הכל אחד, אין עולם, הכל כמו לפני הבריאה. אז אני אומר לו, תקשיב, גם אם תגיד שהכל כמו לפני הבריאה, גם אם תגיד שיש רק הוויה, גם אם תגיד שיש רק הוויה, עדיין אתה בתוך נפרדות. זה מה שאני אומר. אוקיי. אבל בצד שני, ולכן תמיד יש נפרדות. אבל בצד שני, גם תמיד יש לך אחדות. כי אם אתה מעמיק פנימה לתוך המהות, אתה תמיד בסוף מגיע לאחדות. אם אתה מתבונן, אתה תמיד רואה שיש נפרדות, ואם אתה מתבונן, אתה תמיד רואה שיש אחדות. אתה תמיד רואה שיש אחדות, כי כשאתה בודק מה מהות הדבר, אתה בסוף מגיע לדבר של אחד, בלתי פריק, אחד. אבל בו זמנית אתה גם תמיד רואה שיש נפרדות. אתה לא יכול לברוח לא מהנפרדות ולא מהאחדות. ואחרי, הבנו? יש לך הבנה שמאה אחוז שזה כלום ומאה אחוז שזה משהו. מאה אחוז שיש הבדל בין כיסא לשולחן, מאה אחוז ששניהם נמצאים בשום מקום ואין הבדל ביניהם. איך יכול להיות? הנה יכול להיות. אתה מאה אחוז בטוח, הנה שולחן, הנה אין שולחן, מאה אחוז יש הבדל בין זה לזה, מאה אחוז, ואם אין הבדל בין זה לזה, אז מאה אחוז יש הבדל בין משהו למשהו, אבל מאה אחוז שאין הבדל בין שום דבר לשום דבר. בשכל. במקום שהגדרנו, נקרא לזה שורש רגע של הכל, אין אופציות, אין פוטנציאלים, יש אחדות גמורה, יש שווה אין וכולי, אין הפכים, נכון? אני מגדירה נכון. אוקיי. אני לא מבינה איך היה מקום כזה. לא איך היה. אוקיי, איך היה? אני בכוונה... טוב, טוב, איך, כן. פשוטה, יש עכשיו מקום אחר. שהמקום האחר עכשיו פתאום יש לו פוטנציאלי... זאת השאלה, שאלה איך. נכון? זאת שאלה איך. אבל פה כתוב, אבל פה כתוב משהו אחר. פה כתוב שבמקום לשאול איך זה ככה, תשאלי האם זה ככה. לפני איך זה ככה, חכי לרוצים של זה. הגדרנו פה ש... אני אמרתי ש... אני עניתי פה תשובה לשאלה איך? לא, אתה לא מבין אותי. השאלה שלך פה, האם באמת היש מתאבה מהאין? כן. והתשובה לזה פה... כן. היא שהיש בהם זה אותו דבר. לא. לא כתוב ש... אבל לא הבנתי את התשובה. לא כתוב שיש בהם זה אותו דבר. את חשבת שזה מה שאני אומר, לא כתוב. היש והאין הם אחד. אחד הכוונה מחוברים, לא אחד אחד. אוקיי. כתוב שגם... כי מצד היש בהם הם אחד, כי מצד אחד גם היש והנפרדות קיימים, אין איך להעלים אותם, ומצד שני כל הנפרדות כולה גם היא אחדות אחת, יש גם יש וגם אין. עוד לא הגענו לזה שהם אחד אחד. חכי רגע, חכי. אבל התשובה פה עונה לה, האם
על הסדר יש... תקשיבי, חכי, שנייה. אני אתאים את התשובה שלי להמשך של הטקסט. אני אבדוק, אם זה לא כתוב בטקסט, אני אסביר לך את זה עכשיו, אם זה כתוב, אסביר לך את זה עכשיו, שנייה. ואחרי שמתאמן... רגע, שנייה, שנייה, בוא נראה. כן, לחישות, לחישות. טוב, בואי תסתכלי. כן, מה את שואלת? מה שאלו אותם? אז אני כן, אז בוא עכשיו נגיד הפוך. בוא נגיד שאני חברת כדי להגיד שיש בין זה אחד. עכשיו תסתכלי, תתרכזי. פה יש כאילו דילוג מסוים. בסדר? בסדר, שנייה, חכי. לא דילוג. מה זאת אומרת דילוג? הכוונה היא שזה לא מוסבר עד הסוף. כי זה מוסבר בפרקים אחרים, וכשכתבתי את זה, חשבתי שאני כותב את זה פה, שכחתי שזה כתוב פרקים אחרים. תראי, הנושא פשוט. בסופו של תהליך, אנחנו כאילו עכשיו נמצאים על שתי רמות. אוקיי? נמצאים על שתי רמות. בסדר? רמה של נפרדות ורמה של אחדות. אנחנו מסכימים? יפה. בוא תקרא עוד איזה פסקה. עכשיו, הרעיון הוא שיש לנו מהות וצורה, נכון? אבל מה כתוב בטקסט? כתוב, כאשר האדם מתבונן בדבר הזה. תקרא עוד פסקה, תראי מה כתוב תכף. ואחרי שמתעמת ומתברר אצל האדם העניין הזה, שבאמת היש ואין הם יכול לישות אחת ממש, עכשיו התשובה לשאלה של איך זה יכול להיות היא פשוטה. כי על האדם לשאול את עצמו ולנסות להבין את השאלה של עצמו. ועל האדם לשאול את עצמו למה הוא עצמו לא מבין איך זה יכול להיות. תמשיך. והאדם יראה שהוא לא מבין איך זה יכול להיות, כי התפיסה האישית שלו היא מבדילה בין היש לבין האין. ואם וכאשר מתעמת אצל האדם שהיש והאין הם אחד, אם אלא האדם יכול להבין מכך שהתפיסה האישית שלו שמבדילה בין דבר להיפוכו, היא לא מוחלטת, אלא היא עצמה רק אפשרות בלבד. יש פרספקטיבה אחרת שבה היש והאין הם אחד ממש. התשובה לשאלה, איך זה יכול להיות שהיש והאין הם אחד, היא שאכן זה יכול להיות שאין, יכול להיות ושאין שום סיבה שזה לא יכול להיות. ועל האדם להבין שבמקום לשאול איך זה יכול להיות, עליו להבין שמצד האמת לא רק שזה יכול להיות, אלא שזה באמת כך. ושהסיבה שהוא לא מבין את הדבר הזה בשלמות, היא רק משום שהוא עצמו מבדיל בין היש לבין האין. שזה כמובן לא מגביל בשום צורה את המציאות עצמה, שתהיה באחדות של כל ההפכים. קרא עוד אחד. ונמצא אם כן, כי השאלה היא התשובה. כי שורש כל השאלות הוא החיבור של היש והאין לישות אחת. כי לכל השאלות יש שורש. ובשורש כל השאלות, היש והאין מתאחדים, שזהו דבר שנמנע מצד תפיסת השכל האנושי. ועל ידי זה שאדם מתבונן על האמת, ורואה שבאמת היש והאין הם אחד, על ידי זה האדם מקבל שכל חדש, ומבין שזו בעצם גם התשובה של כל השאלות. כי כאשר הכל אחד, אין שום שאלה כלל. ועל ידי השאלה, על ידי זה האדם מקבל שכל חדש, שהכל אחד, ואין שום שאלה כלל. יפה, בוא נעצור. עכשיו תסתכלי, יש פה שני דברים. דבר ראשון, בוא נלך בפשוטו. בפשוטו מה כתוב פה? אתה שואל איך? תבדוק האם זה ככה, תגלה שזה ככה, ואז על ידי שאתה בטוח שזה ככה, ואני אומר, איך יכול להיות שמיש שנייה אין על איזה הפכים? תבדוק האם זה ככה או לא ככה. אם תהיה בטוח שהיש מחובר לאין, או שמהאין נוצר יש, אם תהיה בטוח בזה... רגע, איזה אין אתה בטוח? שנייה, רגע. אם אני אומר הפך, הכוונה היא שזה בהפכים אנחנו. לא בהרוויות. תסתכלו. מה הייתה השאלה? בן אדם אומר, איך יכול להיות שמיש, שמאין נהיה יש, איך זה יכול להיות? זו השאלה הבסיסית. איך יכול להיות שמאין נהיה יש? אבל זה הפוך. איך מאין נהיה יש? הפוך. אוקיי? מאין לא נוצר יש. זה ההוויה שלו. ההוויה, זהו. איך יכול להיות שההוויה של היש היא אין? איך יכול להיות שההוויה... של יש היא אין, תשובה, תשאל את עצמך, האם זה ככה? תבדוק ותגלה שזה ככה, שבאמת יש יש, שבאמת יש אין, שני מחוברים, בואו נסתפק במחוברים. על זה שאתה שואל שאלות בראש, מה האמת?
אולי רק, האם בטוח, האם בטוח, אתה שואל, מה ההוויה? אתה באמת להיות בטוח במשהו, אני יכולה להניח הנחות, זה יכול להיות ככה, זה לא יכול להיות ככה, זה... איך אני יכול, למה לא, למה שלא תהיה בטוחה בזה? כי הכל, בגלל השכל. למה שלא תהיה בטוחה בזה? מה השאלה שלך? איך אני בטוחה בזה? כן, יכולה להניח הרבה הנחות. זאת הפסקה הבאה, והיית מילה. ומי אמר? פה תקרא פסקה, לא? עכשיו ישאל השואל. ועכשיו ישאל השואל, ומי אומר שכל אחד? ואולי השכל שלנו לא צודק כלל בכל מה שכתבנו להם, והתשובה לזה היא מאוד פשוטה. נכון, זה מה ששאלת. טוב, היית בטור. והתשובה לזה היא מאוד פשוטה, כי יש שני כוחות, והם השכל והיעדר השכל. ובשכל האנושי ניתן להבין שהכל אחד כנל, אבל יש גם את הכוח של היעדר השכל, שבו לא ניתן להבין שום דבר כלל, כי בלי שכל, כיצד ניתן להגדיר ולהבין משהו? וכאשר האדם מתחבר לקצה של השכל שלו, אז הוא רואה את האחדות של המציאות ושהכל אחד ממש, ואז גם התודעה של האדם נעלמת לגמרי. כי אין שום הפרדה כלל וכולי. אבל גם אם האדם מתחבר לצד של האין שכל של עצמו, גם אז הוא לא יוכל להיאחז בשום צורה, בשום הגדרה כלל, וגם אז הוא יחווה את האחדות של המציאות. משיח. והשכל של האדם בקצה שלו, הוא נמצא באחדות עם האין והיעדר שכל של האדם. כי השכל מבדיל בין ההפכים ומגדיר הגדרות. ובקצה של השכל אין שום הגדרה כלל, והשכל והאין שכל מתאחדים לישות אחת, שהיא הוודאות המוחלטת. שבה גם מצד השכל וגם מצד האין שכל אין שום נפרדות כלל, אלא הכל אחדות אחת. שנייה, עכשיו שנייה. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. שים לב, יש בתוכך שכל, יש בתוכך אין שכל. כשאתה משתמש באין שכל, אין שאלה. אין שאלה, אין תשובה, אין לך נפרדות. אם אתה משתמש באין שכל בכלל, אין הבדל בין יש להם. מרוכב. סתם. אוקיי, עכשיו. לא, עכשיו. בסדר, בסדר, בסדר. אתה כזה במובן דרוך. עכשיו, אם אתה משתמש... אם אתה משתמש... באין שכל שלך, אז אין, אז אתה אוטומטית כבר באחד. כי אם אתה מתחבר לאין שכל, כאילו אין לך חוויית אני, אין לך חוויית. מה זה אין שכל? זה שאתה לא יודע? לא, תנסה לא להפעיל את השכל. נגמר, זהו, בשנייה זה נגמר. המשחק נגמר בשנייה. עכשיו. נכון, זהו. אין, זהו. עכשיו לא להפעיל את השכל. תקשיב, תקשיב, תקשיב. עכשיו הרעיון הוא שאם אתה מפעיל את השכל, אתה מגיע לחוויה של לא מפעיל את השכל. אם אתה מפעיל את השכל עד הסוף, בפועל יש אצלך הבדל בין לא להפעיל את השכל לבין להפעיל. נכון? זה מה שכתוב. יש הבדל בין לא להפעיל, להפעיל, יש הבדל בין השכל לבין היעדר שכל. אבל אם אתה תשתמש בשכל עד הסוף, עכשיו אם אתה לא משתמש בשכל עד הסוף, זאת אומרת, מי אמר, שאלות. אבל אם אתה משתמש בשכל עד הסוף, אז בסוף אתה מגיע, בסוף אתה בחוויה שלא משתמש בשכל. אין שאלה. תחשוב שאתה לא משתמש בשכל. אין שאלה, בסדר? אולי יש שאלה, יכול להיות שיש. אולי. יש, אין הבדל כבר. אין שכל, נכון? יפה. אבל אם אתה תשתמש בשכל עד הסוף, זה יעביר אותך לחוויה של אין שכל. זה לא יצליח להבדל, לא יצליח להבדל בין אין שכל לאין שכל, אבל זה בתנאי שתשתמש בשכל עד לקצה. עכשיו בואי נחזור אלייך. עכשיו תסתכלי. יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה ראשונה, בן אדם שואל איך זה שההוויה של היש היא אין, איך זה יכול להיות? הרי זה הפכים, תשובה. ולא יכול להיות שמהיפוכו דבר יהיה היפוכו, לא יכול להיות שדבר והיפוכו יהווה אחד את השני, מחובר, תשובה. תשאל את עצמך, האם זה ככה? תבדוק, בשכל, אם אתה בודק באין שכל, אחד משום שאלה, מה זה, איך זה יכול להיות? אין שכל. אם אתה בודק בשכל, אתה מגלה שזה ככה. ואז, כאשר אתה בטוח בשכל ב-100% שהיש, ההוויה שלו הוא האין, כאשר אתה בטוח 100% שיש יש, יש אין, ואחד מהווה את השני, מהווה מחובר, אם אתה בטוח בזה ב-100% בשכל, זה בעצם גורם לכך, מה זה גורם אוטומטית? שאתה מבין שזה שאתה בטוח שמדבר לא יכול להיות היפוכו, זה רק פרספקטיבה.
תשובה, אתה שאלת איך. נכון? למה שאלת איך? כי אתה בטוח שלא יכול להיות שהדבר יהיה היפוכו. אבל אם תהיה בטוח שדבר היפוכו זה אחד, מחוברים, אוקיי? שדבר נהיה היפוכו, אם תהיה בטוח בזה, אז בעצם אתה תהיה בטוח בכך שזה שאתה לא מבין, זה רק פרספקטיבה אישית שלך. אם אתה בטוח במוחלט,